בואו ננסה אבטר, שוב אפליקציות, נמחק את האפליקציה הזו, אבטר, לנו ייתן. אני בכל מקרה אשים לכם את האייקון שלו, בסדר? אבטר. במודל אני אשים לכם. אוקיי, תודה. הנה זה. אתם רואים את האייקון הזה? הגיע לכם את התמונה של האייקון. אז יש לכם פה את האבטר, גם מאוד קל, מאוד פשוט. באמת בחרתי בכוונה את האפליקציות שמאוד קל ליצור מהם אבטרים. שוב, זוכרים, אני מזכירה מדי פעם, שאם הפעם ראשונה, כן, אם אני לא מחוברת ופותחת את זה, אז, או שאני לא יודעת איך להגיע להסבר מה הוא עושה, אז אני פשוט בשלוש נקודות, אני רואה את הפרטים, הוא אמור לתת לי פה את הפרטים ואת ההסבר, נגיד בוא נלך סתם דוגמה פתח, אני לא זוכרת מה הוא עושה, אז 3 נקודות, פרטי האפליקציה, הוא מחזיר אותי למסך הזה. טוב, גם מאוד מאוד פשוט פה, אני פשוט פותחת את זה, רגע שנייה, פתח לי את זה, choose file, אתם רואים במסך את התוצר, אבל חשוב לי גם להראות איך עשיתי את זה, שתראו גם כמה זה פשוט. generate, בסדר? אז הנה, הוא יצר מהתמונה הזו, הנה יצר עוד אחד, אני אעתיק אותו למסך. בסדר? הוא יצר לי עוד אחד, הייתי צריכה לקחת תמונה חדשה, שתראו את ההבדלים. בסדר? אגב פה, אם אתם עושים מסיר רקע, אז גם פה אתם תקבלו רק את זה שלכם, את האנימציה, בסדר? בלי הרקע. אז טוב, אז קחו לכם עוד 5 דקות ככה רק לתרגל, לראות